שלמדנו היום בפעם המיליון, כן? אתם דיברתם שזה ימים אחרים. זה לא עניין של יכולת, זה לא עניין של רצון, זה עניין של יכולת. כרגע הפלסטינים, בגלל שנכנסנו להם בחומת מגן, אחרי שהם טבחו 1,500 יהודים ואזרחים ישראלים, ופשוט פירקנו אותם, אז הם הפסיקו לעשות את הפיגועים. זה מה שהם רצו לעשות, זה מה שהם תמיד רוצים לעשות. מה שהם עשו היום, וצריך להגיד את הפרטים הפלסטיים שנייה, הגיעו לכאן מחבלים ארורים. הניחו מטעני חבלה באזורים שהם יודעים בדיוק מי מסתובב שם. ילדים, בני נוער, הורים, זקנים, קשישים, שנוסעים בתחבורה הציבורית, והם שמו רסס בתוך המטענים האלה כדי שהפגיעה תהיה כמה שיותר חמורה, וזה מה שקרה לצערנו גם להרוג, זיכרונו לברכה. אבל מה הבעיה? וזה גם בעיה בדברים שאנשים כמו אבי מוכרים לנו. הם שנים אומרים לנו, יש תאום ביטחוני עם הרשות הפלסטינית. אנחנו מאמנים את האנשים האלה. זה האינטרס שלנו. והם מוכרים לנו את הקונספציה ההזויה. ההזויה, שאם נסמוך על הפלסטינים, משהו כאן יסתדר. וזה מתבטא במיליון דברים. לדוגמה, תיאוריית המפגע הבודד, זה סתם מישהו, שמעתי גם היום את השר לביטחון פנים אומר את זה. זה לא מישהו שקם בבוקר והחליט לעשות פיגוע. זה אף פעם לא מישהו שקם בבוקר ומחליט לעשות פיגוע. זה תמיד אדם שמגיע מתרבות רצחנית, מדממת, שכל מה שהיא יודעת לעשות, באמת, התרבות הפלסטינית, אני אשמח אם מישהו יסתור אותי, אם הם הביאו משהו לעולם שהוא לא דם ואש ורצח מעולם. ואנשים האלה, אלה שיש להם אחריות על הכתפיים, אלה שעושים אותה כאילו היה להם אחריות על הכתפיים, שמוכרים לנו את האשליה הזאת, זה אנשים שגורמים לזה שהפיגועים האלה לא יגמרו. יש המון מה לעשות. אני אגיד לך בדיוק מה כן. פנליסט צריך להגיד מה כן. הנה, אני אגיד לך בדיוק מה כן. פעולה ראשונה. פנליסט עם אחריות על הכתפיים. פעולה ראשונה, ישראל לא מעבירה שקל לרשות הפלסטינית עד שהם מפסיקים לממן את הרוצחים של הילדים שלנו. פעולה שנייה, למה שאבו מאזן לא ירגיש בסכנת חיים? הוא אחראי להסתה. הוא אחראי לשלם למשפחות של הרוצחים האלה. האנשים שלו חילקו היום בקלאוות, אין שום סיבה שהכוחות שלנו לא ייכנסו היום, יתפסו את האנשים שחילקו בקלאוות, ואו יהרגו אותם אם הם יתנגדו, או יביאו אותם לכלא. האשליות שאתם מוכרים לנו, כבר מ-93 אחראיות לדברים האלה.